שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם חברים. היום אנחנו נעשה אנבוקסינג על הנעליים הסיניות של שיומי וגם על מותג וואן מיקס, וגם נסתכל על הדגם הקודם של נעליים של שיומי, איך הם נראות היום אחרי השימוש של שנתיים. בואו נתחיל. טוב חברים, ראיתם את הנעליים, ראיתם איך הן יושבות לי על הרגל, אני ממש מבסוט, אני פגעתי בול עם המידה, אבל זה לא היה קשה כי כבר יש הנעליים של שיומי והן במידה 42, וכמובן נעליים האלה גם כן במידה 42. ראיתם איך הן הגיעו, ראיתם איך הן ארוזות, הן מגיעות ללא קופסה, הנה שערות של לונה כבר, של הכלבה שלי בכל מקום, הן מגיעות ללא אריזה. וקחו את זה בחשבון למי שזה חשוב, בדרך כלל נעליים עם הקופסה, מי שרוצה, מגיעות כשאתם מזמינים נעליים בחנות הרשמית באלי אקספרס. כאן בבנגוד הם מנסים לחסוך כמה שיותר במשלוח, אז הם מנסים כמה שיותר להיפטר ממשקל המיותר, כי הם שולחים בסופו של דבר את המשלוחים, את רוב המשלוחים, כמו במקרה הזה, הם שולחים דרך אקסלוט, ואקסלוט מגיע יותר מהר מדואר ישראל, זה אקסלוט בממוצע, שוב, יש מקרים חריגים לכאן או לכאן, בממוצע, בזמן האחרון אני קבוע מקבל עד 14 ימי עסקים, וזה באמת ככה. שוב, כמובן שיש מקרים חריגים שזה מגיע גם אחרי חודש ואפילו יותר, אבל רוב המקרים הם בסדר גמור. אז זה מגיע ללא קופסה, כמה מילים, נעליים האלה שעולות פלוס מינוס, אתם כבר ראיתם את כל המחירים, את כל הדגמים, נעליים האלה עולות סביב 50 דולר, 50 ומשהו דולר, תלוי במשלוח, תלוי בצבע. מי שרוצה, אני עכשיו לא איזשהו ספורטאי, לא מומחה, אבל אהבתי את הנעליים האלה ולמה. אז מי שרוצה חלק תחתון של הנעליים מאוד יציב, מאוד קשה, פוח, כל החלק הזה, זה בכלל פלסטיק נראה לזה, אפילו לא גומי. למה תאורה כזאת מוזרה? אוקיי, אז זה פלסטיק, זה לא גומי, חלק מאוד מאוד קשיח. גם כאן הסוליה מרגישה אורתופדית, יותר אורתופדית מדגם הקודם של שיומי. זה הנעליים אגב שהשתמשתי בהם, שאני משתמש בהם כבר שנתיים בול, קיבלתי אותם ביולי 2019, תכף נדבר על זה. זה ככה הם נראות, עברו כביסה וזה, אבל עדיין ככה הם נראות, אני נועל אותם, אני חושב, טוב, עכשיו קצת פחות כי ממש חם, אבל בדרך כלל אני נועל אותם לטיולים עם הכלבה שלי, יום יום, כמה פעמים ביום, וגם אם זה, לא יודע, פיקניק או איזשהו טיול על הים, ואני כן רוצה ללכת בנעלי ספורט ולא בקפקפים מאיזושהי סיבה, אז אני גם כן שם אותם. בקיצור, עברו הרבה, זה מה שאני מנסה להגיד, ועדיין, ככה אולי כשמקרוב אני מראה אותם, אז אולי הן נראות מלוכלכות וקצת ישנות, מקומטות, אז נגיד, והם יעברו כביסה, תאמינו לי שמרחוק, הם עדיין, הם נראות סבבה, כאילו הם לא נראות כמו כמובן כמו נעל חדשה, אבל הם נראות סבבה, אף אחד בחוץ הרי לא עושה כאלה קלוזאפים, מרחוק הם נראות סבבה לחלוטין. מבסוט מנעליים האלה, עלו לי בזמנו 19 דולר, אתם מבינים שזה פחות מ-80 שקל, זה ממש משתלם, כאילו וואו, חבל, אני חושב שהיום הן נמכרות, אבל קצת ביותר, ווואו, כאילו נעל ממש ממש טובה. ביחס למחיר כמובן, נחזור לנעל הזאת, הנה היא גם, אתם רואים, עם האף שלה למעלה, שוב, אני לא ספורטאי ולא זה, כמה שאני יודע שזה אומר שהן יותר מתאימות לריצה, תקנו אותי בתגובות אם אני טועה, נעליים יותר ספורטיביות, חוץ, דרך אגב, של מידג'ה כביכול, שזה חברת בת של שיומי. אני מאוד אוהב את הצווארון הזה שיש כאן, זה ממש עוטף את הרגל, אני לא יודע אם הצלחתי להראות לכם את זה בחלק הקודם, אם זה יצטלם היטב, אבל זה ממש עוטף את הרגל, כמו צווארון של החולצה שעוטפת את הצוואר ואת בית החזה, זה ממש נעים. החלק הזה הוא בד דק
נושם, אפילו מחורר, יותר, לא יותר מדי דק, כמו נגיד כאן, שזה ממש כמו סמרטוט, תכף נדבר על זה. בת כאן ממש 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 דק, אבל לא דק, אבל איכותי. בואו, אני אציין את זה ככה, כל מיני דברים כאלה, אחלה נעל, $50, $170, אולי זה לא נעל כמו שנעל הזאת ש... ממש היה אפשר ליצוק, רוצו לקנות, נעל משתלמת וזה, זאת גם נעל משתלמת, אבל היום גם בארץ, מדי פעם יש מבצעים ומוכרים New Balance ונייק, הדגמים הפשוטים, כמובן שהדגמים הפשוטים, אבל גם מוכרים ב-150, ב-200 שקל, ככה שזה, אני בטוח מבחינת איכות אם לקחת את הנעל הזאת, ואת הנעל שמוכרים של נייק שעולה 200 שקל בארץ, אני בטוח שהנעל הזאת תהיה יותר איכותית, זה ככה דעתי ממה שאני ראיתי בחנויות ומה שהרגשתי, כי מה שמוכרים נייקים בארץ ב-200 שקל, בדרך כלל הם ממש, האיכות שלהם יותר פשוטה, אבל עדיין, זאת אומרת, הם כנראה שהם משתלמות, אבל לא וואו, רוצו לקנות, ואני קיבלתי את הנעליים האלה בחינם מהחנות לצורך הסקירה, ואני רוצה להגיד לכם שאת הנעל הזאת, בכסף, $50, אני באופן אישי, איך שאני רואה את הדברים, אני כן הייתי קונה את הנעליים האלה והייתי מבסוט. אני גם אוהב את הצבע הזה, כמובן שבחרתי את הצבע הזה. ועכשיו נעבור לנעל של One Mix, גם מותג של נעליים, יש להם חנות באליקספרס, מתחילים לאט לאט לקבל תאוצה, יש לאט לאט לקבל מחירות, אין להם יותר מדי מחירות, באליקספרס אפשר לבדוק את זה, אתם יודעים, רואים כמה הזמנות יש לכל דגם, אבל עדיין יש. ונעל הזאת היא זולה עוד משהו כמו $30-$32, קצת משהו כמו 100 שקל, ואת הנעל הזאת, אני כמו ששוב, אני קיבלתי בחינם בכסף, לא הייתי קונה, א' כל, אני לא אוהב צבע שחור בנעלי ספורט, אבל חוץ מנעלי ספורט היא יותר מדי דקה, זאת אומרת יכול להיות שאני בטוח שיש אנשים שזה יהיה שימושי בשבילם לאיזושהי עבודה כלילה שהם צריכים לשבת שם, או אני לא יודע, או שרוצים לצאת גם כן מהבית עם הכלבה והם כן אוהבים צבע שחור, ואנשים שלא אוהבים לסרוך סרוכים, שדרך אגב, זה, כן, זה יתרון, זה נחמד, יש פה סרוך כזה, על הקליפס, נינעל, מכניסים מתחת לגרב וזהו. וזה נראה בצורה כזאת. נעל פשוטה, אבל גם מרגישים שהיא זולה, הסוליה פה זולה כזאת, אני לא זוכר איך קוראים לחומר הזה, זה לא גומי, זה סיליקון. חומר הזה של הסתימות נראה לי, שסותמים את הקירות, יכול להיות שאני מדבר שטויות כרגע, עזבו. בקיצור, נעליים זולות, הן באמת זולות, הן $30, אבל אם אני ככה עושה השוואה בין הנעל הזאת שעלתה בזמנו $20, לנעל הזאת שהיום עולה $30, כמובן שהנעל הזאת מנצחת ובגדול מבחינת האיכות, וגם מבחינת הזמן, מבחן הזמן, תכף נתרכז ונדבר על זה, אז בקיצור, נעליים האלה, אני לא ממליץ, אני כן ממליץ לשים לב בכללי על המותג On Mix, יש להם מבחר גדול, ומי שאוהב להתנסות בדברים חדשים, לראות דגמים חדשים, תיכנסו להחנות שלהם באלי-אקספרס וגם בבנגוד, כי גם בבנגוד יש דגמים שאין באלי-אקספרס והפוך, ופשוט תכירו את המותג, יכול להיות שבעתיד יהיו שם מבצעים, יהיו שם דגמים יותר משתלמים, בקיצור תזכרו את השם הזה, כי זה לא זבל, אבל בוא נגיד פחות משתלם. ועכשיו אני רוצה לדבר לסיכום, החתולה שלי פה, עוד רגע, כל רגע, בכל רגע נתון, היא עלולה לתקוף אותי. אני רוצה לדבר על הדגם הזה של פריטה, שבזמנו, קארי זוזי, שבזמנו עלה לי $20, כמו שאתם רואים, וכמו שכבר אמרתי, אגב, בפנים שמתי את הסוליות של פריטה, שפתחתי והראיתי לכם באנבוקסינג הגדול, לינק אני אנסה לא לשכוח בעריכה, אני אשאיר אותו פה, כן, תקפה אותי בסוף, לא יודע אם זה נכנס למצלמה. ואחלה סוליות, אגב, כן שפרו את הנעל, גם בלי הסוליות הייתה בסדר, אבל עם הסוליה, כמובן נעל מרגישה שוב פעם יותר יציבה, יותר אורתופדית. אחלה נעל, חברים, באמת אחלה נעל, אני לא יודע בשביל מה להתעכב, $20 בזמנו. שוב, אני אנסה למצוא אותה היום, ואם היא נמכרת, וגם אם היא עולה $25, כולל משלוח עם השאר של היום, זה משתלם, זה משתלם אחלה נעל, לא עכשיו לאיזה שהם, לא יודע, מי שרוצה אורתופדיה ותמיכה פה וזווית 40 מעלות, ושמתאימה רק לאימונים כאלה וכאלה וכאלה, לא יודע, לא, זאת נעל פשוטה לפעילות ספורטיבית, אוקיי, נקרא לזה ככה, לא עכשיו איזושהי נעל מיוחדת עם התמיכה פה ובולם זעזועים פה והריצה, וקפיצות ודברים כאלה, לא, נעל פשוטה, גם הנעל ההיא של שיומי דרך אגב, גם כן פשוטה, כי יש נעליים מיוחדות ויהודיות לכל מיני פעילויות ספורטיביות עם כל מיני פיצ'רים, פוינט פיצ'רים. הנעל הזו דרך אגב, תמכה בעבר במד צעדים של שומי כזה, היה צ'יפ, מי שזוכר, שהיה נכנס מתחת לסוליה,
יש שם כזה מקום, יש שם חור כזה שמכניסים לשם את הצ'יפ, והוא מתחבר דרך בלוטוס עם הטלפון, אבל היום עם כל זה שיש לכם צמידים חכמים, מבנד 5, 6 ו-4, וגם טלפון היום יודע לספור צעדים, אז אני לא יודע כמה הדבר הזה באמת, עד כמה צריכים אותו. רוצה להראות לכם את כל הפאקים שקרו פה בשנתיים, אני לא חושב שזה משהו נורא, קצת שפשופים, שוב שנתיים, שימוש אינטנסיבי. שימוש אינטנסיבי מכל הנעליים שיש לי בבית, זאת הנעל שנעלתי הכי הרבה, שוב, כי אני שלוש פעמים ביום יוצא עם הכלבה שלי, אז אוקיי, ואני כאילו בדרך כלל לא אכפת לי, אני רק רוצה לצאת עם הכלבה, לא אכפת לי איך אני מתלבש כשאני יוצא עם הכלבה, שם מה שיש, שם נעליים, שם משהו נוח ויוצא. אז אין פה יותר מדי פאקים בפנים, במיוחד עם הסוליה זה בכלל נראה, זה נראה יפה, נעל כזאת, עברו כביסות, אבל עכשיו כבר, אני לא זוכר מתי הפעם האחרונה עשיתי להם כביסה, פה יש טיפה של צבע, גם כשצריך לעזור לחברים לעבור דירה או לצבוע, אז כמובן אני גם כן נועל אותם, וזהו חברים. אני חושב שזה הכל, אני חושב שהבנתם את הפואנטה של הסרטון, איזה נעליים אהבתי, איזה לא. כל הלינקים קופונים, הכל יהיה מתחת לסרטון. תודה רבה לכם, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. תודה רבה לכם, ביי ביי.